איתנו באלון, אגב, ואייל, שגץ, המסע לפולין, מלוקס, מלווים את המשפחה שלנו כבר הרבה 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 שנים, ועדן ממש ממש התרגשה לקראת ההופעה שלהם בצומת קרקור, שעדן היא מנוער קרקור, וב-7:40 שבת בבוקר נחת מחבל עם טרקטורון מעופף 50 מטר מהבית של ההורים שלי, וחמש דקות אחרי זה הוא ירה על בית העץ שלהם טיל בכינון ישיר, וההורים נשרפו. ומאותו רגע אני במשימה, אני משימה שמחולקת לארבעה יעדים, לעצור את המלחמה ולהביא להפסקת אש מיידית, להחזיר את החטופים. החטופים הם חברים שלי, חברי ילדות, ילדים של, אני מתרגש מדי בשביל להקריא שמות, אבל חן, שהייתה איתי מ-א' עד י' ב', היא מגבים ואני מנירם, שהתחתנה עם נדב מכפר עזה, נדב וים נרצחו, וחן ושלושת הילדים האחרים חטופים בידי החמאס. וההצדקה היחידה שיכולה להיות לקיום של מדינת ישראל, ההצדקה היחידה שיכולה להיות לקיום זה להחזיר אותם מיד הביתה. אם אנחנו לא מחזירים אותם, אין לנו הצדקה. אין לנו הצדקה להיות פה. המדינה שבגדה בהם, בהורים שלי, הפקירה אותם ואותנו, אם היא לא תחזיר מעט האחרון שיכול להצדיק את הקיום שלה. המשימה השלישית שלי היא להפיל את נתניהו. אנחנו חייבים להפיל אותם. נתניהו, שיחשב למנהיג הישראלי הכי גרוע, בטח במאה השנים האחרונות מראשית הציונות, ואם הוא יישאר בכיסא שלו, הוא יהיה המנהיג היהודי בשלושת אלפים שנה של עם יהודי. חייבים להפיל אותו. והמשימה הרביעית שלי, שהיא הכי קשה, היא להגיד לעצמי, לילדים שלי, לעדן, אבל גם לכם, שהעתיד יהיה טוב יותר. אנחנו חייבים להאמין שהעתיד יהיה טוב יותר. והעתיד בין הירדן לים, זה עתיד משותף ליהודים וערבים, זה עתיד משותף לישראלים ופלסטינאים. ואני אקריא לכם קטע של האומן הניגרי, פל אקוטי, התגלמות אלוהית שנחתה ביבשת אפריקה באמצע המאה ה-20, פעיל זכויות אדם, מתנגד משטר, אנטי-קולוניאליזם ופן אפריקה, ומוזיקאי על חלל, המוזיקאי הכי גדול במאה ה-20 לדעתי, ואחרי שתקשיבו לו, תעשו פל אקוטי לייב עם ברלין, אתם מתאהבים בו. אז תרגמתי קטע שהוא כתב, הקטע המקורי נקרא ויבה אפריקה, לונג ליב ניג'יריה, ואני עשיתי התאמה למזרח התיכון. אז אני מוכן. כאן האח מעוז ינון. אני רוצה להגיד לכם כמה דברים. בני אדם נולדים, מלכים עולים ונופלים. הסכמים נחתמים, מלחמות נלחמות. כל ארץ והבעיות שלה, כך גם ארצו של אברהם אבינו. הבה נחבוש את הפצעים, הבה נחיה ביחד בשלום. בני אברהם לא ניתנים לחלוקה, בני אברהם הם אחד. ההיסטוריה של האנושות מלאה מאורעות ותהפוכות. למרות שלשוננו שונה, כולנו בני אברהם, כולנו בני אנוש. מלחמה היא לא התשובה, היא אף פעם לא הייתה התשובה ואף פעם לא תהיה התשובה. בואו נחיה ביחד בשלום, לא ניתן להפריד בינינו, בואו נחיה ביחד בשלום. בואו נאכל יחד כמו שאכלנו פעם, בואו נתכנן עתיד ביחד כמו פעם. נרקוד יחד כמו שהיינו רוקדים, מאוחדים נעמוד, נפרדים ניפול. אני יודע על מה אני מדבר, אני מקווה שגם אתם יודעים. הבה נחבוש את הפצעים שלנו ונחיה בשלום, כולנו לאברהם. אחים ואחיות מארצו של אברהם, לא נלמד עוד להניף חרב איש אל רעהו. בואו נהפוך את ארצנו לדוגמה לכל העולם. יש לנו הרבה מה ללמוד על בנייה והרס. העמים שלנו לא יכולים להרשות לעצמם עוד סבל. בואו נשלב ידיים. אין לנו מה להפסיד אלא רק להרוויח. מלחמה היא לא התשובה, מלחמה אף פעם לא הייתה התשובה, ומלחמה לעולם לא תהיה התשובה. ארץ אחת
היא ארצו של אברהם אבינו. תודה לך על המילים האלה המרגשות, החשובות, האמיצות, בטח באקלים הציבורי הנוכחי. תודה רבה מאוד. עדן ממוש, תודה.